שלום לכולם, רציתי להראות לכם דרך מעניינת, מגניבה ולפי דעתי גם כדאית לכרות, לקבל יותר נכון ביטקוין. אי אפשר על מחשב רגיל, לא משנה איזה כרטיס מסך יש לכם, לכרות ביטקוין, זה פשוט לא כדאי. מה שעושים זה שקוראים אתריום, והאתריום בעצם מומר לביטקוין. יש את קריפטקס, קישור ניתן בעצם לראות בתיאור הסרטון. כפי שאתם רואים, אלה הנתונים שלי. בינתיים קריתי כ-76 דולר. אפשר לראות את זה כאן. כבר העברתי ביטקוינים לארנק שלי. כרגע יש לי יתרה של בעצם 30 סנט. יש עוד 20 דולר שזה בפנדינג ודרוול. זאת אומרת, סך הכל עשיתי כ-76 דולר. מה שקורה זה בעצם קוראים את האתריום על ידי כרטיס מסך יהודי מהשנתיים שלוש האחרונות. במקרה שלי, כפי שאתם רואים, זה NVIDIA GTX 1660 סופר. כפי שאתם רואים, קריאה על ידי המעבד היא מכובדת, היא כבויה. זאת אומרת, לא משנה איזה מעבד יש לכם, גם יש לכם מעבד שרכשתם אתמול הכי חדש שאינטל הוציאו, או AMD, עדיין לא באמת משתלם לכרות אתריום או משהו אחר על ידי מעבד, או אפילו מונרו. מסיבה מאוד פשוטה, זה פשוט איטי מדי. המעבד לא בעצם נוצר, או אין לו יותר מדי ליבות בכדי, או זיכרון בכדי לעשות את זה. מה שעושים זה אך ורק על ידי כרטיס מסך. מבחינת עלות החשמל, זה כדאי. קילוואט חשמל עם מע"מ עולה, אני חושב, לא יודע מה, 70 אגורות. תרשמו לי בהערות אם אני טועה או משהו כזה. כאשר, כפי שאתם רואים, כרגע כרטיס מסך צורך 120 וואט. זאת אומרת, כל 10 שעות אני מנצל 1 קילוואט, קצת יותר, כי זה לא 100, זה 120. בואו נגיד זה משתמש בחשמל נגיד כ-2 שקלים ביום. אני חושב שזה קצת מעוגל למעלה, כי קילוואט חשמל זה 70 אגורות, אני חושב, עימם. אז 2 שקלים זה מעוגל קצת למעלה, ביום יש 24 שעות. בעוד שזה קורה כרגע כ-4 דולר ביום. עוד פעם, זה קצת איטי, כי אני במקביל לוכד מסך ועושה עוד כל מיני דברים אחרים במחשב. אז הקריאה אצלי היא לא 23.6 מגה, אלא מגה הש פר סקונד, זה היחידת מידה, אלא סביב ה-27, זאת אומרת זה עושה קצת יותר. בחודש הצפי זה כ-120 דולר, כפי שאתם רואים כרגע. כשאני מכבה את הלכידת מסך הזה עולה קצת. אני חושב שזה כדאי. בכל מקרה, קישור אפשר לראות בתיאור הסרטון. זה ממש נחמד. ותנסו, שוב, אם אין לכם כרטיס מסך שמגיע, עובר את ה... נגיד... שמגיע למגה-הש, נגיד סביב ה-20 פלוס, זה לא כדאי מבחינת חשמל, אני מניח. אם זה מעל לזה, זה כדאי. אני מפעיל את המעברים של המעברר, את המעברים, סליחה, של הכרטיס מסך ב-100%. ברירת המחדל של רוב כרטיסי המסך זה שזה לא תמיד רץ על 100%, אני מחליט פשוט שזה יהיה יחסית קריר ונעים, 64 מעלות כרגע כפי שאתם רואים. הכרטיס מסך יכול להינזק אם אתם נמצאים, אני חושב, בטמפרטורה מעל ל-70 מעלות, אז אין סיבה, פשוט תשאירו את האזור קריר. ושוב, תודה שצפיתם, ותנסו, תראו איך זה עובד אצלכם. תריצו איזה יום יומיים ותראו מה בעצם קורה. טוב, יאללה ביי.